אנחנו מדברים על נפח. נפח זה בעצם המקום שהגוף תופס במרחב. אם נסתכל פה על שני גופים, אז יש לי פה קובייה ותיבה. כל אחת בנויה מקוביות קטנות. אם אני מסתכל על קובייה קטנה, אז נאמר שכל צלע שלה היא 1 סנטימטר. אז הנפח שלה הוא הרוחב, כפול העומק, כפול הגובה. יוצא 1 כפול 1 כפול 1, זה 1 סמ"ק, סנטימטר קוב, קובייה. אז אם אני מסתכל על כל הצורה, אז צלע שלה היא 2, 2 ו-2, וזה 2 כפול 2 כפול 2, זה יוצא 8, 8 סמ"ק. אם אני מסתכל על התיבה הזאת, אז יש לה צלע של 1, 2 ו-4. אני כופל 1 כפול 2 כפול 4, זה גם 8. כלומר, גם הצורה הזאת, הנפח שלה הוא 8 סמ"ק, למרות שהן שונות בצורה, הן בעלות אותו נפח. ואם כבר דיברנו על סמ"ק, אז היחידות שאנחנו מודדים נפח, יכול להיות ליטר, שזה בדרך כלל משתמשים לנוזלים, כמו 1.5 ליטר קולה. מיליליטר, כשמודדים תרופות למשל, אקמול, סירופ אקמול, משתמשים במיליליטר. אפשר להשתמש גם ב-cc, גם בסמ"ק. אלה הן כולן יחידות של נפח. וזה בעצם דוגמה לכלי שבעזרתו אפשר למדוד נפח של נוזלים. אתם רואים, יש פה קווים שאומרים 250 מיליליטר, 200 מיליליטר, 150 מיליליטר. אלה יחידות סטנדרטיות, שבעצם אפשר למדוד פה נוזלים. איך מודדים מוצקים? אז מוצקים אפשר לחשב, כמו שחישבנו פה, אם יש להם צורה הנדסית. ואם לא, אז אפשר לקחת גוש של איזשהו חפץ, להכניס אותו לתוך כלי מלא במים, וכמה שהמים עולים, זה בעצם הנפח של אותו גוף שהכנסנו לתוך המים. למשל, אם מילאנו פה 150 מיליליטר, שמנו גוף, הוא הגיע ל-200 מיליליטר, אז הנפח של הגוף הוא 50 מיליליטר. כמובן שאפשר להשתמש בכלים יותר מדויקים, עם שנתות, עם יותר שנתות, עם מרווחים יותר קטנים, וככה למדוד טווחים שונים של נפח. זה נפח המקום שהגוף תופס במרחב.